שותפים לאלימות הגזענית בארצות הברית של שנות ה-60. אז בעצם קרל פרינס רצה לספר את הסיפור של עליית הנאציזם בגרמניה כדרך להזהיר מפני מה שהיה עלול לקרות בארצות הברית. It could happen here. This is the history of ומי שבא לעזרתו הוא מעצב התפאורה הנערץ עליו בוריס אהרונסון, שעיצב מראה שבה הקהל יכול היה לראות השתקפות של עצמו, וזה שיקף מסר מאוד חד שהיוצרים רצו להעביר: wherever human beings are, terrible things can potentially, בכל מקום שבו יש בני אדם, דברים איומים עלולים לקרות. והמסר הזה עבר הן לביקורת, הנה המבקר שראינו קודם והן לקהל, כי הקהל היה זה שהביא לתשומת לב היוצרים שהראשי התיבות קיט קאט קלאב הן כמו ראשי התיבות של הקו קלקס קלאן, כן, אותו ארגון גזעני אנטישמי שונא. אז מה שקברט בעצם עושה זה להראות איך עובדת תעמולה גזענית פשיסטית. ודוגמה אחת לזה היא שיר של המנחה בתחילת המערכה השנייה. המנחה, כמו שאמרנו, מבטא את התחושות ואת המחשבות של הדמויות האחרות. פרוליין שניידר קיבלה הצעת נישואים מהרשול, זו דמות יהודית, היא לא יהודייה, ומבינה שיש עם זה בעיה. אז הנה מגיע המנחה ומבטא את החששות שלה לגבי העניין, אבל הוא עולה לבמה עם גורילה. I know what you're thinking. You wonder why I chose her out of all the ladies in the world. It's just a first impression. What good's a first impression? If you knew her like I do, it would change your point of view. Liebchen, if you could see her through my eyes, you wouldn't wonder at all. If you could see her through my eyes, I guarantee you would fall like I did when we're in public together. I hear society groan, but if you could see her through my eyes. והטקסט שבמקור היה אמור לסיים את השיר הזה היה But if you could see her through my eyes, he wouldn't look Jewish at all. והשורה האחת הזאת הפכה למכרעת בעתידו של המחזמר. אני רוצה להראות לכם את השיר הזה לבין איך הדברים קבלו. That line, she wouldn't look Jewish at all, was a real slap in the face. We wanted people to realize what anti-Semitism is really like, what real prejudice comes with. It comes with jokes. What I guess we were naive about was how Jewish audiences would react to that. And it came as a shock to realize that they thought we were saying Jews look like gorillas. I was not only the director, but the producer of that show. And I said,
we're going to change it. We're playing with fire all over the place. We've got Nazis on the stage. We're asking so much of an audience at a time when this is not the currency of musicals. I won't do it. But when the movie was made, and that was that many years later, the public had followed us and caught on to it and was more sophisticated. Oh, I understand your objection. I grant you the problem's not small. But to my eyes, she wouldn't look Jewish at all. בסוף שונתה ל-If you could see her through my eyes, she isn't a misguide, או misguide ביידיש, הכוונה לאישה מכוערת, אבל אני חושב שרק אוזניים מאוד רגישות היו יכולות לקלוט את הדבר הזה, ובכל ההפקות הבימתיות שהגיעו לאחר מכן כבר החזירו את הטקסט המקורי. בשנות ה-90 עלתה בלונדון ובברודווי הפקה שהיום נחשבת להפקה האולטימטיבית של קברט, שיחק בה אלן קאמינג, שאתם אולי זוכרים מהסדרה The Good Wife. ההפקה הזאת, שימו לב, חזרה ב-2014. עכשיו, זה מאוד נדיר שלוקחים הפקת חידוש ומחזירים את הפקת החידוש באותה צורה 16 שנים אחרי. וכששאלו את הבמאי סאם מנדס, אגב שהוא בעיקר במאי קולנוע, שאולי אתם מכירים מסרטים כמו 1917 ואמריקן ביוטי, כששאלו אותו למה להחזיר את ההפקה שהיא אותה הפקה, מה שלא הייתה, we have to keep asking how this could have happened. אנחנו מוכרחים להמשיך לשאול איך זה קרה. ואם אתם זוכרים את הדברים של נשיא גרמניה סטיינמאייר בפורום השואה לפני מספר חודשים, נראה שצריך להביא עוד ועוד הפקות של קברט. ההפקה החדשה הזאת של סם מנדס כבר היו ממש עדים לשואה, לא רק עליית הנאציזם אלא עדי שואה, שזה מראה עוד משהו על הזמן שעבר. אחת הדוגמאות לזה הייתה העובדה שהרקדניות, הקית-קט קלאב, היו כל כך רזות, שלדיות כמעט, שהם הזכירו לכמה מבקרים אסירים במחנה ריכוז. דוגמה אחת. עכשיו, לפני שאנחנו מסיימים את החלק על קברט, אני רוצה לומר שקברט היא יצירת שואה נועז. קודם כל כי היא עוסקת בנושא במסגרת ז'אנר שנחשב לבידור כליל, אבל מעבר לזה זאת יצירת שואה אמריקאית שלא עושה אמריקניזציה של השואה עם happy ending. לא בהפקה המקורית וכמובן לא בהפקות החידוש. הדמות היהודית הזאת של הר שולץ, שמזהירים אותו לעזוב את גרמניה ולנסוע לאמריקה, אומר, it will pass, it will pass, I know it will pass, because I know the Germans, after all, what am I if not a German? כן, זה יעבור, אני יודע שזה יעבור, אני מכיר את הגרמנים, אני הרי גרמני. אז אנחנו יכולים רק לדמיין לאן באמת הגיע הר שולץ, כדי הבחירה שלו לא לעזוב, וגם שאר הדמויות בקברט עתידות להילכד בעיני המלחמה, זאת אומרת שזה סיום מאוד מאוד קודם. אז לסיום החלק על קברט אני רוצה להראות לכם את האופן שבו הסתיימה ההפקה החדשה הזאת של סם מנדס, שבאמת כתבה את הסיום החדש. אתם תראו שהקברט נעלם, אנחנו נמצאים במשהו שנראה כמו מחנה ריכוז, וגם הדמות של המנחה, של ה-MC, שונתה. ההפקה המקורית, אם אתם זוכרים גם מהסרט, הוא נראה כמשתף פעולה עם הנאצי, זה כזה, ככה כל הזמן מאוד רע כזה,
גרוטסקי. גם בהפקה הזאת, לכל אורך ההפקה כבר נראה כזה, נראה שהוא נמצא באיזה מגרש שעשועים, והכל זה בדיחה. עד הסצנה הזאת, איך אומרים באנגלית? The joke is on him, הבדיחה היא עליו. Sam Mendes production. Okay. What is חלק על קברט, ועכשיו, כמו שאומרים באנגלית, במעבר חד, into something completely different. So we're moving from February. I was born in Dusseldorf, and that is why they call me. Oh, I thought he was going to do that. You know what that's from? Stupid. Be a smart. Come and join.